עכשיו נדבר על בעד ונגד העלאת שכר המינימום, או יותר נכון, מי מפחד מהמהלך הזה בעצם. שלום דוקטור עמי וטורי, מהנהגת כוח לעובדים. שלום. שלום ושלום לכלכלן הדוקטור אשר מאיר. שלום ענת, שלום עמי. שלום לשניכם. עמי, בוא נתחיל איתך, מישהו מפחד מזה בעצם? כן, בעיקרון העלאת שכר המינימום מחלקת אחרת את ההכנסות בין הון לעבודה. ככל שהמדינה היא שוויונית יותר, ככה שכר המינימום, בין שהוא נקבע בהסכמים קיבוציים כמו בארצות סקנדינביה, ובין שהוא נקבע באמצעות חוק כמו נגיד בצרפת, גבוה יותר. שכר המינימום היחסי בשוודיה הוא כמעט כפול מזה שבישראל, ובמונחים אבסולוטיים הוא גדול כמעט פי שלוש מהשכר המינימום בישראל, וזה אחד הדברים שגורמים לזה ששוודיה מדינה הרבה יותר שוויונית מישראל. וממה אנחנו צריכים לפחד בעצם, אם בכלל? תכף אני אשאל את דוקטור אשר מאיר, אבל אולי אתה מבין ממה צריך לפחד, ובעצם, תגיד לי דוקטור וטורי, לכמה אתם שואפים? כלומר, לאיזה מספר אנחנו צריכים להתאים את עצמנו כדי שאנחנו נרוויח שכר הוגן ולא מבייש? תראה, הקמפיין כרגע מדבר על שכר מינימום של 30 שח, שזה בסך הכל מטרה די צנועה. לא עלייה מאוד דרמטית בשכר המינימום של היום. נכון. אני רק כדי לסבר את האוזן, אם שכר המינימום היחסי בישראל היה דומה לשכר המינימום בשוודיה, הוא היה צריך לעמוד על למעלה מ-40 שקל לשעה. ושוודיה, למיטב ידיעתי, לא סובלת מאבטלה היסטרית או מפריסה. דרך אגב, שכר המינימום האבסולוטי בשוודיה עומד היום על כ-60 שקל לשעה. אוקיי, אז כאן אנחנו מדברים על 30, שזה גם יחסית צנוע. דוקטור אשר מאיר, על מה זה ישפיע? ממה אנחנו צריכים לפחד בעצם? ולמה אתה בעצם מתריע נגד המהלך הזה, ולא רק אתה? אז אני אתחיל עם הדברים של עמי. עמי דיבר על חלוקת העוגה, חלוקת ההכנסות, שהוא מתייחס לחלוקת העוגה בין העשירים ובין העניים. אבל יש עוד שתי דברים שקחת בחשבון פה. זה לא רק חלוקת העוגה בין עניים לעובדים, זה גם כן גובה העוגה. ברגע שיש שכר מינימום גבוה, אז זה פוגע בתעסוקה. יש עסקים, חלק אומנם מהעסקים יוכלו את ההלאה, וחלק יסתכלו להעביר את זה הלאה, חלק יסגרו, ולכן אין ספק שבמידה מסוימת העוגה עצמה תקטן. בנוסף, יש עוד השפעה על חלוקת העוגה בקרב החלשים עצמם. ברגע שיש העלאה בשכר המינימום, זה אומנם נכון שחלק מרוויחים, וזה טוב, זה תכלית ראויה של השכר המינימום, אבל חלק יפכו למובטלים או לא ימצאו עבודה מלכתחילה, ולכן בנוסף להשפעה הראויה לחלק מחדש את ההכנסות בין עשירים לעניים, זה פוגע בגודל העוגה עצמה, וגם כן, יותר חמור, בחלוקת העוגה בקרב העניים עצמם. אוקיי, תשמע, אנחנו לא מדברים על איזה העלאה דרמטית של שכר המינימום, אנחנו מדברים על... לא, 30 שקל, במקום, אתה יודע, מדובר בכמה שקלים, זה לא משהו שפתאום אתה דורש 50 שקלים. זה קרוב לשליש, זה היה מאוד דרמטי, לסבר את אוזן, עכשיו מדברים בארצות הברית על העלאה של השכר המינימום מ-$7 ורבע ל-$10, ולא הצליחו להעביר את זה, וזה העלאה מאוד דרמטית. כמה פעמים זה לא היה בכלל בשיעורים כאלו. כן, דוקטור עמי וטורי, אני רוצה בעצם אנחנו צריכים להבין, אנחנו יודעים שהמצב של האדם העובד בישראל, קודם כל חצי הם אנשים עובדים והם עניים. כלומר, גם זה שאנחנו רוצים לשפר בקצת, זה יוסיף, אבל עדיין זה ישאיר את האדם הישראלי העובד. א', זה באמת, אני מדבר כן על העלאת תנועה. בארצות הברית, דרך אגב, מי שבולם את זה, זה הרפובליקאי, מי שמנסה לקדם, זה הנשיא הדמוקרטי את העלאת שכר המינימום. וזאת אחרי שהוא קיבל חוות דעת בין השאר בשבעה חתני פרס נובל לכלכלה, שאמרו שזה יועיל לכלכלה האמריקאית. כן. צריך לזכור שבכל מקרה... שנייה, אם תדברו שלכם יחד, אז לא נשמע, עמי, כן. כן, בכל מקרה, העלאת שכר מינימום דווקא לא בהכרח גורמת לאבטלה, אין מחקרים שמראים שזה דווקא לפה או לפה, הרבה פעמים, במיוחד ככל שזה נבחן בישראל, זה דווקא מגדיל תעסוקה, כי העלאת שכר מינימום מגדילה את הביקוש לסחורות ושירותים. ובסופו של דבר הביקוש לסחורות לשירותים הוא זה שקובע הכי הרבה מה יש שיעור התעסוקה, והוא גם זה שבדרך כלל מגדיל את העוגה. מה רצית להוסיף? כלומר, כאשר יש יותר שכר לאנשים ברמות הכנסות נמוכות, הם להבדיל מאנשים ברמות הכנסה גבוהות נוטים לצרוך את כל המשכורת שלהם,
וכתוצאה מכך זה מגדיל את סך הכל הקורות והשירותים שנרכשות, וגם את התעסוקה. דוקטור אשר מאיר, מה רצית להוסיף? רק מיעוט קטן מהעובדים עובדים בענף החרוש, את הרוב עובדים בענף השירותים, ואין למעשה תוקף, למשל, לאיום מקובל, כמו אני אסגור את המפעל להעביר אותו לירדן. אוקיי. בתעשייה הישראלית יש יחסית מעט שמקבלים... שורה תחתונה, דוקטור אשר מאיר, מה רצית להוסיף לדברים של אמיר טורי? אני מסכים עם אמי שהעלאת השכר בארצות הברית זה דבר נכון, זה צעד נכון, היה לא מזמן כמו שציינתי באמר שלי, הסכמה די רחבה של כלכלנים שבתנאים של ארצות הברית, שהשכר מברמה מאוד נמוכה ביחס לשכר המינימום, השכר החציוני ושכר ממוצע, זה נכון לעלות אותו, אבל ביחס לשכר החציוני בממוצע בישראל, הרמה שאליה רצו להגיע כבר נמוך יותר מה שישנו כבר היום עכשיו, כמו מה שהיד שלהם שנפשר בקונגרס היה נמוך יותר ביחסים של השכר הממוצע ממה שישנו כבר היום עכשיו, כמו יש לו רמה טובה, אבל זה לא אומר שזה צריך לעלות את זה יותר. אני צודק שלא בהכרח השכר ממלא את האבטלה, אבל בגובה השכר הממוצע בישראל היום בהחלט צפוי זה יולדת ההלאה, וניכר מאוד השפעה של ההלאה האחרונה ל-4,600 שקל בסוף 2012, ניכר מאוד ההשפעה של ההלאה היא על הרמת התעסוקה בישראל, כפי שציינתי במאמר הבוקר בדמרקט. נכון, דוקטור עמי וטורי, שורה תחתונה, שתי מילים לסיום. הערכה שלי היא שגם אם יהיו איזה שהן השפעות על התעסוקה עם טיעון הסוליות, ויכול להיות שהן דווקא תהיינה לכיוון חיובי, על חלוקת שוויוניות ההכנסות, זה ישפיע באופן דרמטי, ועל שיפור ההכנסות של בעלי ההכנסות הנמוכות, ההשפעה תהיה דרמטית. תודה רבה לשניכם. תודה. פרסומות. תודה.